אחרית הימים, העתיד. אנחנו יודעים שנבואות על אחרית הימים, נכון יהיה הרבה את השם בראש הערים, נשא מגבעות ונעור אליו כל גויים. מה הרציונל בעצם של הנבואה, של ראיית העתיד כאן? אז נכון יהיה הרבה את השם בראש הערים, יש כאן איזושהי הבנה יסודית עמוקה מאוד, באודות העניין שקודם כל האחדות של המציאות. כלומר, ככל שאנחנו מסתכלים על המציאות, כמה פרטים שיהיו בה, אז המציאות אחת. אין סוף פרטים, אבל גם אין סוף ואין סוף אחד. ולכן, ברגע שיש מציאות אחת, אז על כוחנו שיש לנו, שהמציאות מחולקת, אנחנו אומרים שהשם אחד, זה בעצם אחד הנבואות הגדולות ואחד הדברים הגדולים, שהמציאות היא אחת. ואם המציאות היא אחת, אז אין התנגדות של שני חלקים, של חלק מול חלק. יש מציאות אחת, אם יש מציאות אחת, יש ראש. זה מכריח שיש מציאות, יש ראש, יש איברים. כמו שבגוף יש בו אין סוף פרטים, אבל הוא מסודר. יש בו ראש, יש בו איברים, ויש בו חיים, שבעצם הם מובילים לדבר אחד. ולכן, זה בעצם ההבנה היסודית, הדבר ראשון, על האחדות של המציאות, האחדות האלוקית, האחדות של העולם. וזה מוביל אותנו בעצם להבנה שיש, אם יש ראש, אז יש מקום שהוא מרכז את החיים. וזה היה בעצם עם ישראל. עם ישראל, כל בעצם ההבנה שלו זה המציאות, הקריאה להבנת החיים, להבנת החיים בצורה נכונה, לכלל האנושות. וממילא, זה היסוד לנבואה, נכון יהיה הרבה את השם לכל העמים, כי עם ישראל מרכז בתוכו, את הקריאה לחיים. עכשיו, יש כמה קריאות, יש הרבה אפשרויות לחיות את החיים. יש אין סוף אנשים, כבר יש מיליארדי אנשים, כל אחד חי את החיים שלו, אבל יש כמה יסודות שהם בעצם היסודות של החיים. אם נרצה לתמצת את העניין, אז אנחנו יודעים שיש מזרח ומערב, יש בעצם כיוון יותר דמוקרטי, ליברלי, וכיוון יותר של המזרח, כיוון קומוניסטי משפחתי. אם עוד פעם נרצה יותר לתמצת את זה, יש פרט ויש כלל. יש משפחה, יש משפחה שבה יש ראש, ויש את הילדים. ראש מנהיג את האב, המשפחה מנהיג את הילדים. מנהיג את האבא והאמא מנהיגים את הילדים, הם בעצם ראש המשפחה. וזה בעצם המציאות של עם ישראל, שהוא בעצם אומר, טוב, יש לנו כלל. ויש פרט, יש את החיים של הפרט עצמם, אבל יש את הכלל של החיים. וזה מתבטא בעם ישראל. ולכן, זה היסוד, והיה באחרית הימים, נכון יהיה הרבה את השם בראש הערים. אנחנו רואים את זה גם היום, התקרבות להבנה הזאת, שבעצם יש לנו מזרח ומערב, יש לנו את הדמוקרטים, את הליברליים, ויש בעצם את יותר את המזרח שהוא קורא יותר למשפחתיות, יותר לקהילה, ושתי היסודות האלה נכונים ונמצאים גם בעם ישראל. על זה המאבק, ובעצם כשנגיע להבנה בעניין הזה, שבעצם ההכרה ששני הצדדים נכונים, ושני הצדדים יש להם מקום, וצריך לדעת איך לחיות אותם, אז זה נכון יהיה הרבה את השם בראש הערים, נישא מגבעות ונערו לכל גויים. כי בעצם כל הגויים בעצם שייכים בנקודה הזאת. כל העמים אמרו לכון על הרבה את השם, יורדנו מדרכה ונדרכה ברוך אותם, כי זה החיים. בין אם זה במערב, בין אם זה במזרח, זה מרוכז בעם ישראל לאורך אלפי דורות, ככה, אלפי שנים. אבל בעצם זה... אלפי שנים בעצם זה היה קיים, וכרגע זה בא יותר ויותר לידי ביטוי הנקודה הזאת, ולשם צריך לשאוף.